ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום הלל זיקרי ומיכאל אנקרמן, מה שלומכם? תודה רבה על כל העזרה, על זה שאתם עוזרים לעם ישראל להפיץ תורה ולכל גלי ישראל, כל הרדיו המקסים הזה, שהכוח גדול. אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת בלק תשפ"ד דלת, ואנחנו רוצים להגיד קודם כל שלום וערב טוב למורנו ורבנו הרב שמואל. שלום הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? אני לפעמים אומר ככה, אנשים מסתכלים עליי, אומר לכבוד הרב, יש חטופים, יש משפחות שכולות, זה נכון. זה נכון מאוד. בטח, אנחנו פוגשים אותם ורואים אותם ורואים את ה... פצועים. פצועים, כן. אבל לכן אני לא יודע מה להגיד. מה אתה אומר? אני, תשובה הקבועה שלי, חסדי השם מתקדמים לכיוון הגאולה השלמה בצעדי הנעק, למרות האתגרים. אולי בזכות האתגרים. אתה יודע, רב אבי, אתמול הייתי בשיעור בישיבת ההסדר בצפת. ואמרתי להם, סיפרת להם שאני ככה לא תמיד יודע מה לומר את התשובה הנכונה. אמרתי להם, יש לי בשבילם עצה מדהימה, פשוטה. לנסות להסתכל על המציאות של עכשיו מזווית אחרת. אמרתי להם, תסתכלו פשוט שבוע, פשוט בלק. שהיא סיום שנת ה-40 ליציאת מצרים, נכון? אמרתם, שנת ה-40 ליציאת מצרים היא השנה הכי שחורה שהייתה להם או הכי טובה שהייתה להם לעם ישראל. התחילו להגיד לי כך וכך וכך. אמרתם, בואו נעשה סדר. תנו לי 10 סיבות למה שנת ה-40 הייתה השנה הכי שחורה שיש. אחר כך אמרתי להם, תנו לי 10 סיבות למה הייתה הכי טובה שיש. זה לא קשה, נכון? לא, ממש לא. לא קשה בכלל. אם תגיד על השנה 40, היא הכי שחורה. בטח. רק בפרשה שלנו 24,000 יהודים קדושים מתים, נהרגים במגפה. 24,000. זה כמו כל חיילי צהל מאז קום המדינה, עד יום כיפור. כן, עד שמחת תורה. 24,000 נהרגו עד שמחת תורה. זה כולם נהרגו במגפה של בנות מניין. זה המון, זה נורא. לכל בשנה אחת. מתוך, אנחנו היום... מה, זה היה שנה שלמה מכבי מניין? בנות מניין. זה רק בפחות מחודש. כן. כל הסיפור, בטח. והאמת היא, אם לוקחים את ההרוגים שהיו כל שנה, מחיית המרגלים, שמתו 600,000 יהודים. זה כל שנה כמה אלפים. זה נורא. וגם, בשנה הזאת בני ישראל, בטח, בשנה הזאת בני ישראל, מנסים לחזור למצרים. כל 40 שנה הם רק דיברו, אופניים התחילו, שבע מסעות לכיוון מצרים. שבע מסעות יהודים בשנות ה-40, חוזרים לכיוון מצרים עד שיש מלחמת אחים, שכמה וכמה משפחות בית אב נהרגות במלחמה הזאת, ושבט בנימין חלקו נכחד במלחמה הזאת. ממש מלחמת אחים עקובה מדם בשנת ה-40. 40 שנה אחרי הרב. כן, 40 שנה אחרי יציאת מצרים. מטורף. יש, מטורף. יש קבוצה של אנשים שחושבת שזהו, אין, כאילו זה מסוכן, זה לא הולך, זה עבוד, אין צ'אנס, אז בוא נחזור למצרים, נתבולן, נהיה מצרים. קשה לומר שזה מזכיר את היום, אבל זה מזכיר את היום. שממש ברגע, ממש... רגע לפני כניסתם לארץ, רגע לפני הקמת מלכות, או בניין המלכות של עם ישראל,
יש חלק גדול לעם ישראל שמתייאש, ובמלחמת אחים, עקובה מדם, בסוף עם ישראל חוזר למסלול, וממשיך בדרך לארץ ישראל. גם שנת 40. זה גם השנה שמריה מת, אהרון מת, משה מת, הגזרת אליהם גזרה. חטאתם, חטאתם. לא תיכנסו, התפילות של משה נדחות. 515 תפילות נדחות. זה השנה שבו עם ישראל נשבים לאנשים במלחמת אחד. שנה שבה יש את הנחשים העקרבים. שנה שהעם מדבר בארון ובמשה, שנה שהעקרבים מכים בהם ומתים עם רב מעם ישראל. יש שנה יותר שחורה מהשנה הזאת? אין. מצד שני, זו השנה הכי טובה שיש להם. לא? תהייתי אבל, אתה מסכים אותי, לא מסכים אותי, איפה אתה, אם הטוב או אם הרע? לא יודע, אני רואה את הרב מתהפך מ-180 מעלות תוך שנייה אחת. לא, אתה בסוף, אנחנו נבין שזה אירוע אחד. אבל חייבים קודם כל לראות את שתי הקצוות, כדי להבין אחר כך בסוף שזה, שאנחנו עוסקים באירוע אחד, שזה בדיוק מה שקורה בימינו. אוקיי. אז קודם כל אמרנו שזה השנה הכי שחורה שיש, אחר כך נגיד שזה השנה הכי טובה שיש. כי פעם ראשונה הם מתגברים על הפחד מהענקים, ומקים את סיחון ואת אוג. שהיו הענקים הכי, הכי ענקים, כאילו, אוג נשאר מיתר הרפאים. זה הענקים הכי ענקים. זה הדבר הכי נורא. וגם, זו השנה שבה משה שולח מרגלים, במקום שיבוא עליהם בבחיינות, הם מגדילים ראש וכבר כובשים את, את, את המקום שהיו צריכים לרגל אותו. אמרו למשה, אתה יודע מה? כבר כבשנו. וכבר אין צורך לשלוח חיילים יותר. כאילו, אומץ וגבורה. חצי שבט המנשה כובש מעצמו שטחים, בלי פחד. אתה רואה שכבר התגברו על הפחדנות שהייתה להם בחטא המרגלים. זה אותה שנה, אותה שנה. זה השנה שבה פנחס פתאום יוצא מתוך, מתוך הסגירות שלו, ו... מתגלה אליה, כוחו של אליהו הנביא מתגלה. זה השנה שבה נכנסים לארץ ישראל. מדהים. זה השנה שבה נקרא ירדן. זה השנה שבה כותבים את התורה ב-70 לשון לכל העולם. חוקקים על אבן. אין שנה יותר גדולה מזו. זה השנה שבה מתחיל להתייסל החלק הטוב, בדור רביעי ישוב ואינה. עם ישראל חוזר לארץ ישראל אחרי מאות שנות גלות. השנה הכי טובה. והבה התליה? והבה התליה? ברור שכן. כן, כלומר, הרב בעצם אומר שאם לא היו נהרגים 24,000, אז היה קשה להשיג את כל שאר הדברים? לא, אני אומר את זה הפוך. זה מסביר, בן ישחי כותב את זה בדעת ותבונה. זה כתוב באמת, הרב קוק כותב את זה, יש לו איגרת שין למדבט, באגרות ראייה א', והסבר, הוא כותב, זה סוד מסודות התורה. אחד הסודות המופלאים ביותר בסודות התורה, שאפשר לראות אותו ב... בהרבה הזדמנויות. אפשר לראות אותו לכל אורך ההיסטוריה, וגם בימינו. סוד מסודות ההנהגה. קודם כל, העיקרון, אמרתי העיקרון לפני שאני אתן את הפרטים, דוגמאות, העיקרון הוא מאוד ברור. העיקרון אומר שכשהקדושה עולה וצומחת ומתפתחת, וכבר עם ישראל מגיע לשנת השיא שלו, זה ביטוי של הרבי מחב"ד, שנת השיא. כשעם ישראל מגיע לשנת השיא שלו, לשנת ה-40, אז הקליפה רואה שקלטה אליה הרעה, והיא עושה כל מאמץ לעצור את, את הגאולה של עם ישראל. כך, כך כותב. הקליפה? היא נסעה בדרכים מוכנים. הקליפה.
כוחות הסתרה, כוחות השחור, כוחות המנגדים, כוחות שהם נגד הקדושה. אויביך השם, כל אויביך וכל שונאיך הנראה יקרתו. זה מופיע, איפה זה מופיע? אחרי קיבוץ גלויות, אחרי תיקון מערכת המשפט, לקראת בניין ירושלים, אנחנו מדברים על אויביך ושונאיך, נכון? למינים ולמנשנים על תי תקווה, נכון? הרשעה כולה כעשן, נכון? אנחנו מתפללים לזה בתוך כל תפילת 18, איפה אנחנו מתפללים על הרשעה שתכלה? אחרי קיבוץ גלויות, נכון? נכון. אחרי ברכת הארץ, אחרי קיבוץ גלויות, אחרי תיקון מערכת המשפט, פתאום יש לך למינים ולמנשנים. נכון. נכון? שלוש פעמים ביום. כן, הוא תשבר שלוש פעמים ביום. זאת אומרת, יש איזשהו השלב שבו מגיעים כל הקליפות, לא יודע איך תקרא להם, תחפש להם את השם שלהם, שהם גם פנימיים וגם חיצוניים. הם גם רוחניים וגם מעשיים. כן? לגמרי. אני אתן לך דוגמה. הארי כותב שלמשל, מתי מתעורר המן? שזה הצד המעשי, שהוא רוצה להשמיד את ישראל. ואותה שאלה, מתי מתעורר, מתי עם ישראל נהנה מסעודתו של אותו רשע? אומר, זה קורה כשעם ישראל, כשקורש בא ואומר לעם ישראל, תעלו לארץ ישראל, תבנו את המקדש, יהודים כבר מתחילים להיות לארץ ישראל, כבר מתחילים לייסד את בית המקדש, כבר עם ישראל מתחיל לקום אחרי 70 שנות גלות של נבוכדנצר, כאילו מתחילה הגאולה של ישראל, ואז הם קצת נחלשים, אין להם את כל העוצמות להמשיך את זה בכל הכוח, ואז קורש עוצר קצת, נחלש, כן, כל המסתינים המקטרגים מחלישים את קורש, ואז שומר הבא לחשברו שעושה סעודה, ועם ישראל נהנה מסעודתו של אותו רשע, מרח חתם סופר, נהנים מהמחשבה שלא תהיה גאולה, של איזו חולשה רוחנית. וואו. ואז מגיע האמן, ונראה כאילו הכל עבוד, אבל הוא אומר, למה האמן מגיע? כי האמן רואה שעם ישראל הולך להפיץ את האור הגדול ביותר בעולם, גדול יהיה הבית הזה, אחרון מן הראשון. אומר האמן, אם האור הזה ידלק, מה יהיה איתי? הקליפה דואגת לעצמה. בדיוק. גם פה אותו דבר. מתי מגיע בלעם, בלק? אחרי שהוא רואה שעם ישראל מנצח את סיחון ואוג. וואו, מה יהיה? אני הבא בתור. מצליחים. בדיוק. אפילו לא אני הבא בתור. הם הולכים להיכנס לארץ ישראל, הם הולכים להקנות בית המקדש. ככה הם תכננו בשירת הים. הולך להיות פה אור גדול, מה יהיה איתנו? הם רואים את העוצמה, והעוצמה גורמת להם לנסות להילחם בישראל. זה מה שקורה להמן. המן רואה את עם ישראל צונח. הוא רואה את עם ישראל כבר מתחיל להקים את מקדש, כבר מתחילה עלייה לארץ ישראל. נכון, זה רק עלייה ראשונה ולא עלייה שנייה, אבל מתחילה עלייה, עוד לא על העזרה ונחמיה, אבל כבר מייסדים את בית המקדש. ומה יהיה? עם ישראל יגאל? לא ניתן לו. זה בדיוק, רב אבי, זה בדיוק הסיפור שכתוב בתחילת ספר שמות. כמו בספר שמות, שאנחנו רואים מתי מגיע פרעו ומנסה להילחם בעם ישראל ולהשליך ליאור את כל התינוקות, זה נראה שהכי קשה שבעולם. משליחים תינוקות ליאור, מה יותר נורא? באמת הכי קשה, תנסה לחשוב על אותו אמא שלוקחים לה את התינוק וזורקים אותו לים. אמא וגם האבא. גם האבא. וגם כל הסביבה. וגם האחים וגם הסבא והסבתא, נכון? באמת, למה זה קורה? כי עם בני ישראל רב ועצום ממנו. זאת אומרת, מה גרם לגזרה? העוצמה בכמות ובאיכות של עם ישראל, יותר חזק ויותר בכמות מעם ישראל. וזה מה שגלות השכל. היהודים לא שמים לב לזה. הם לא שמים לב, לא שמים לב לעוצמה של עצמם. אבל פרעה רואה. פרעה אומר, וואו, הם עוד מעט יכבשו את הארץ. נלחם בנו ולא מן הארץ. אז בואו נשים שרי מיסים, אז בואו נזרוק ליאור. וגם בהמשך זה ככה.
כשמשה מקבל את השליחות של פקוד פקדי, השליחות שבה עם ישראל כבר בשמיים כבר נגאל, כבר הפקודה ניתנה, אז תכבד העבודה לאנשים, אז על ישעו בדברי השקר. זאת אומרת, מה שגורם את כל הגזרות זה הטוב. זה הטוב שבא, והקליפה מפחדת ממנו, מנסה לעצב אותו. זה הסיפור פה, זה הסיפור של ברק, זה הסיפור של המן, ואני חושב שזה גם הסיפור של ימינו. זה השיעור שנתתי בשנת ההסדר אתמול. בישיבת ההסדר בצפת, שראש הישיבה שם זה הרב אייל יעקובוביץ', שמצטרף אלינו עכשיו. ערב טוב הרב אייל. שלום, שלום, שלום לרב, שלום לרב אבי, שלום לכל המאזינים. ערב טוב לבשורות טובות. הנה, כבר סברנו בשורות טובות, שמעתי את הדברים של הרב אתמול בישיבה, זה היה הבשורה הכי טובה שיכולנו לשמוע. איך הייתה התגובה של התלמידים שם? מה? איך התלמידים הגיבו? היה, אני הרגשתי התרוממות הרוח. אני אגיד את זה בצורה הכי, אתה יודע, הכי ישירה. השיעור נגמר, התלמידים אמרו, הרב, הדברים האלה צריכים לאמר לכל עם ישראל, ומוסיף פה לידי הרב הראשי, אבל זה כבר לא הנושא שלנו עכשיו. אבל הם אמרו, זה צריך, דברים שצריכים להאמר לכל עם ישראל, כי אנחנו, זה המפתח, המפתח למצב שלנו היום, זה להאמין שהשם פה והשם איתנו, יש לנו את הכוח. וכל זה, זה בא רק לחדד את ההבנה הזו, שלא תהיה סתמית. זאת אומרת שהכל על מי מלוחות, ואז כזה יש איזה משהו שנראה כאילו מובן מאליו. לא, זה פה צריך להתחזק. וההתחזקות הזאת היא מולידה קשר ואמון בלתי רגילים וכוח אלוקי שנמצא בתוכנו, וזה הדבר היחיד שצריך עכשיו לקרות. זה הדבר שאתה תראה את אשר יעשה למצרים, יד חזקה היא שלכם, יד חזקה היא גרשן מעטו, ומשה רבנו בעלי עם ישראל, ועוד פעם אומר להם את זה, עוד פעם אומר להם את זה, למרות שהם לא שמעו למשה, מקוצר רוח, מעבודה קשה, כן, אז כאילו... פרו לא ישמע אליי, בני ישראל שומעו אליי, איך ישמע אליי פרו, אני ארד שנתיים. כאילו, זה נשמע, עם ישראל זה ממש, ממש בתוך הטבן ובתוך הטיט, בתוך הבוט, הראש שלו בתוך הבוט, כל הזמן, תמונות ומראות, ואוי אוי אוי, ופחד, ודמיונות כאלה של... וזה ממוקדים. מישהו צריך לבוא ולומר, תלך את בני ישראל, תגיד להם את זה. וההתחזקות הזאת היא, והאמונה, הרב, זה הזכיר לי משהו, כשהרב דיבר אתמול בשיעור, בישיבה, ולא רציתי להפריע, אני חייב לומר, ראיתי את הרב שמואל הרבה פעמים, ברוכים, זכיתי בתיאורים, בישיבה ועוד, אני ראיתי את הרב אתמול, כאילו, אומר, מה שקרא, הוא היה אומר, את כל התמותי תאמרנה, זה היה ממש דיבור מאוד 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 מתוך עומקי הלב של הרב שמואל, ובאמת נכנס גם לעומקי הלב שלנו, כמו שגם שמעתי עכשיו, גם למאזינים. לא רציתי להפריע, אבל נזכרתי בפרשה מאוד מאוד מיוחדת עם דוד המלך, שדוד המלך יצא, ברח משאול, ברח לאחיש מלך גת, ושם הוא היה ממש מרוחק וכו', וכשיצאה המלחמה, שהתחילה המלחמה בין הפלישתים לבין דוד, לבין שאול, אז דוד חושב כאילו להצטרף לאחיש, לא משנה, אולי הוא רוצה לשמוע איזה גיס חמישי, הסרנים מחזירים את דוד, והוא מגיע ורואה שכל העיר שלו תקלג כולה שרופה באש, ושבו את שתי נשיו, ושבו את כל הילדים, וכל העם מתחיל לבכות, ונפשו של דוד מרה מאוד, וצר לו מאוד על הנשים שלו, על המשפחה שלו, זה מאוד מובן, ממש משבר עצום שמה, וממש רוצים לזכור את דוד באבנים. זה הזכיר לי ממש התחושה היום, שכאילו יש תחושה של הפקרת אותנו, הפקרת אותנו, מה, איזה מין, מה היה השיקול דעת שלך, למה יצאנו וזה, והופקרנו, הופקרנו. ואז יש פסוק מדהים, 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 שהוא באמת, לדעתי, צו השעה, והתחזק דוד בהשם אלוקיו. זהו, פסקה, פסקה אחר כך. והתחזק דוד בהשם אלוקיו,
אז הוא מגיע אל אביתר הכהן, והוא שואל אותו באפוד, ארדוף, תשיג, תרדוף, רדוף, ותשיג תשיג, ותרדוף, ותעצל תציל, כן בטח, אבל זה צריך קודם כל להתחזק בהשם אלוקיו. וכשמתחזקים בהשם, יש משהו אחר, משהו כוח מיוחד, שמצליח להגיע ולרדוף ולהשיג, ולמצוא את הדרך, הרי הוא יוצא לדרך לרדוף אחרי המלאקים, ששבוע עליהם, אנחנו יודעים זה המלאקים, זה רשעים נוראים ואיומים. וכשהם שבו את הבנות, את הנשים, את הילדים, כל הדמיונות הכי גרועים יכולים לקרות, הכי גרועים. אנחנו לא יודעים אם זה לא באמת היה ככה. ודוד לא יודע לאן ללכת, יש לו את המדבר, זה בנחל בסוף, זה בדיוק באזור של עזה. הוא לא יודע לאן ללכת, איפה הם? לך תמצא עכשיו גדוד שברח עם כל... איך תמצא אותם בתוך כל המדבר? הוא רודף, הוא לא יודע לאן בדיוק. והשם מזמן לו את הנער המצרי שהוא רעב שם והם זרקו אותו באמצע הדרך כי הוא היה חולה ובאמת הוא מראה להם את הדרך אלה אבל דוד לא יודע לאן הוא הולך אבל הוא יודע שהוא חזק בהשם ואז זה מסתדר וזה צו השעה זה צו השעה אז מסכים? לא רק מסכים יש איזה פסוק שאני כל פעם שאני קורא אותו בשבת בבוקר אני חושב על מה שאמרת, מר אריאל. הרי יש איזה מזמור הרי שלם, נכון? לדוד שנתו את העמו לפני אבימלך, והגרשו והילך. אומר רשי, אבימלך זה כל מלכי פלישתים נקראים אבימלך. הכוונה פה להכיש, כן? שהוא גירש את דוד, אז הוא מגורש מבית אביו, האחים שלו לא מאירים לו פנים, חניב זורק אותו, שאול, אז יפים מלשינים עליו, אין לו מקום בעם ישראל, עכשיו גם אחי שזורק אותו, וגם נשב ישבו באש. זה הכי גרוע, גרשו לי היום להסתתח בנחלת השם, למור הולך עבוד אלוהים אחרים. הוא בעצם יוצא ממלכות ישראל. כן, וגם כאילו הרגע הכי שפל בחייו של דוד המלך. הוא יכול לבוא בתלונות אלוקים, נגיד לו, רגע, רבונו של עולם, אתה הבטחת לי מלכות, משכת אותי למלך בשמן המשחה, ושימח לי את החיים. אלוקים, נרים יד, נגיד, מה קורה פה? אבל כולנו מכירים את מה שכתוב בתהילים. באותה שעה הוא אומר, אברכה את השם בכל עת. תמיד תהיה אותו בפי. נכון? זה המזמור שהוא אומר. לצור לשונך אמירה, שדיך מדבר על ירמה. לא רק לדבר על מישהו לשון הרע, זה גם נכון. אבל זה מתחיל מזה שלא לדבר לשון הרע על המציאות ועל הקדוש ברוך הוא ועליך ועל המצב ועל השבת ועל צהל ועל הממשלה ועל כולם לצור לשונך מרע מה? זה חפץ חיים זה הנקודה עכשיו זה לא שאין בעיות אבל זה לא הלשון שלך זה לא הדיבור גם לא מבט לראות טוב הוא אומר, מה שעובר עליי, אני רוצה שלמד אתכם כמו אבא שלמד את הבנים, לכו בנים, כך הוא אומר, לכו בנים שימו לי. אני רוצה ללמד אתכם הסוד, איך מגיעים למלכות בדוד. זאת הדרך, כך מגיעים למלכות בדוד. הרב, אני רוצה להוסיף לזה משהו, חשבתי על מה שהרב אומר עכשיו, זה מאוד מאוד, זה מאוד מאוד חזק, זה מאוד מאוד נכון, וזה בעצם הכוח שלנו. יש פסוק בשיר השירים, שמלות תחת לראשי וימינות מחבקני. יש כאילו שני צדדים, יש צד באמת של ימין שהיא מחבקת, היא נותנת את הכוח. ימין השם עושה חי, ימין השם רוממה. וזה הצד באמת שנותן לנו את הכוח, זה המחבק. ושמאלו או תחת לראשי, זאת אומרת, הצד של שמאל, הצד שיותר חלש, הוא באמת מכיר בחולשה, כמו ליד שמאל שלנו, שהיא לא כל כך חזקה ומשדרת את התנועות החזקות, צד יד שמאל, יותר חלשה, יותר כהה, כן? אז היא תחת לראשי, זאת אומרת, היא צריכה לתמוך. ברור שיד שמאל צריכה לתמוך. עובד סוציאלי, ומגיע למשפחה, הוא לא יכול רק לדבר איתם, על מצבו של עם ישראל ועל זה שאנחנו בגאולה. זה נכון. הוא לא יכול רק לדבר איתם, הוא יכול, צריך גם לשאול אותם, מה אתם מתמודדים, מה אפשר לעזור. ועוצמו לא תחת לראשי, כשבאים לנחם אבלים ולא בוכים, אם לא בוכים איתם, אם לא כואבים, אז אי אפשר גם לחזק. יש תחת לראשי, יש תמיכה.
יש צד שאתה אומר, אי אפשר להתעלם מזה, שיד שמאל היא צריכה לתמוך, אבל היא צריכה לתמוך רק את, ברגע של החולשה, ברגע של הכאב, אבל ימינו, זה הצד העיקרי, היא צריכה לחבק. הצד השמאלי גם של המפה הפוליטית, כל כך מרגיש את, הצד הזה של לחבק ולתמוך, שכל היום הוא מתעסק רק בדבר אחד. הוא מתעסק רק בכאב, רק בדמיונות, בדיבורים, לשמוע עכשיו את האמא של, או אבא של, של חטופה, זה חשוב. ואי אפשר לא לשמוע את זה, ומישהו מתעלם מזה, אז הוא לא יכול לתת שום עוצמה, כי אין לו שתי ידיים, הוא לא יכול, הוא לא נורמלי, הוא לא בריא, הוא זה נחות. אז צריך לשמוע, וצריך לזכור, וצריך לבוא ולבקר, ולחבק, ולהזדהות עם הכאב, אבל אי אפשר שזה יהיה השיח, השיח השמאלי, השיח המוחלש, השיח של יד הקהה. צריך להניח תפילין על יד שמאל, ולזכור ש... לרומם אותו. אתה אחד, שמך אחד, למי גם חייסר לא אחד בארץ. לחזק את יד שמאל. לקחת אותה, לתת לה לתמוך, אבל לחבק. אבל יודע שבפעם ספרתי, שבפרשת קדש ויהיה כרעך, המילה חוזק מופיעה בפעמים. ביד חזקה, בחוזק יד, ארבע פעמים המילה חוזק מופיעה. מהסיבות שהרב אומר. זאת אומרת, אי אפשר להישאר רק חולשה. במציאות חולשה. צריך יד חזקה, זרוע נטויה. ומתוך זה מגיעים לשמיעה ראייה עם שמוע, שזה בארץ ישראל. אבל מתוך קדש ויהיה כרעך, שנותנים שם יד חזקה וחוזק יד, וכל הצילים הם השם עוז לעמו ייתן, השם יברך, מתוך זה השם יברך את עמו בשלום. הגמרא אומרת, תפילין עוזם לישראל, זאת אומרת, הם לוקחים את השמאל, את היד הקהה, את היד החדשה, ונותנים לה חוזק. אז צריך, צריך לקשור תפילין על ידו של עם ישראל. זה מאוד מאוד חשוב, כאילו, ימין, שמאלות תחת לראשי, אבל את התפילין מניחים בין עיניך על הראש. יש את האמת שיש יד שמאל מתחת לראש, ושצריך גם לקבל את ההכנעה הזו, ואת הצד היותר... באמת כולי ואולי, שבאמת יש תפקיד לדבר הזה, אי אפשר רק להיות בטוחים שהקדוש ברוך הוא איתנו, כי אנחנו באמת צריכים לדעת שזה תלוי גם בנו, ויכול להיות שאנחנו גם נקשר אם לא נהיה בסדר. אבל מצד שני, ראו כל עמי הארץ שם נקרא עליך ויראו ממך, אלו תפילין שבראש. יש סיפור יפה לאדמו"ר הזקן, בשני עוזר מלאדי, שהוא פעם אחת נסעו באיזה שיירה של כרכרות ככה, והם צייר, קפצו על הכרכרה עודדים, ועם יריות וזה, הוציאו את כולם מהכרכרות, והתחילו לחטוף את מה שיש להם בתוך הגלות. ואז הגלה של המור הזקן הייתה ככה יותר מאחורה, הוא שמע את הרעש, את המאומה, את הצעקות, את היריות, הוציא את הראש מהחלון, הסתכל ככה לראות מה המאומה, כשהשודדים שם ראו את הזדנים של האדמור הזקן מזיתות מהחלון, הם צעקו בבעלה את השם של האלוהים שלהם, וברחו משם. אז כולם ככה, התקרבו לאדמור הזקן, שאלו אותו, מה, רבי, מה זה היה? מה קרה שם? מה עשית? אז הוא אמר, זה לא, זה פשט, כתוב בתורה, זה ראו כל המאה, ראיתי שם שנקרא עליך, ירו ממך. אלו תפילין שבראש, הייתי עם תפילין על הראש, הם ראו אותי, הם ברחו. טוב, פלט לי. אז שהמשיכו להסתוע, אז מי שישב ליד האדמור הזקן, אחד מחסידיו, אמר לו, רבי, זה אמרת להם, מה האמת? כאילו, השתמשת באיזה שם קדוש או משהו? כי יקבה יד תפילין על הראש. ואני הסתכלתי מהצד השני, אף אחד לא ברח ממני. אז הוא אמר לו, לא כתוב אלו תפילין שעל הראש, אלו תפילין שבראש. וואו. מה שהרב עושה עכשיו אם בראש זה מה ש מה שלמדנו במזמור לראות טוב זה מה שהרב אומר כל הזמן על בלבבים משכן אבנה כן לראות טוב
הרב, איך לוקחים את כל האירוע הזה לימינו? הרי זה ברור לנו, כשאנחנו מסתכלים על הסיפור של יציאת מצרים מהזווית שלנו, אז מבינים שבאמת האירוע זה גאולה, ויש את פרעה שנסה לעצור את הגאולה. אז באמת האירוע, אירוע טוב. אירוע טוב שיש לו מפריעים. כשעם ישראל ביציאת מצרים, אז באמת אנחנו נמצאים בתוך גאולה, במדבר. זה מהלך של הגאולה, הם לא רואים את זה, הם לא שמים לב האירוע הגדול, הם עסוקים בכישויים, בחצילים, באיזה שחסר, שאין מה לאכול, כאילו, הם עסוקים בצרות הקטנות. אבל אנחנו, אני כל פעם שואל אנשים, תגיד לי, בני ישראל ביציאת מצרים, היו באורות ובשמחה, או היו בדיכאון ובעצבות? אני רואה שאנשים מסתכלים עליו, זאת אומרת, ברור שבאורות ובשמחה. אני אומר להם, תקראו את הפסוקים ותראו שזה הפוך. זאת אומרת, כך היה צריך להיות שזה יהיה באורות ובשמחה, אבל באמת זה לא היה באורות ובשמחה. אולי חוץ מקלה ויהושע, אבל בגדול, עם ישראל היה בעצות. אתם לא קלטו את גודל האירוע. וגם בבית שני, עניינו מסלטו של אותו רשע, זאת אומרת, הם לא קלטו את האירוע. ואנחנו צריכים לתקן את זה. זה כל לחון הרננה, כל ה-11 מזמורים של דוד המלך, זה מזמורים שבאים לתקן את האירוע הזה. אל תחזרו, אל תקשורו לכם כי מריבה כמסה במדבר, שנתקיעו 40 שנה במדבר, 40 שנה עקות בדור. אתם תשירו, לכו נרננה, תשירו, שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. אתם תראו את הגודל, תראו שאנחנו בתוך גאולה. זאת אומרת, הציווי שלנו עכשיו, היום, בתמוז תשפ"ד, אחרי 9 חודשים של מלחמה, אנחנו צריכים להבין, אנחנו בגאולה. אנחנו בשעה שעם ישראל במסירות נפש 9 חודשים, מאות אלפי חיילים. כן, אבל הרב, קשה להסביר את זה שאתה רואה שכל פעם עוד חייל הרוג, עוד פציעות, עוד אתה מסתובב בבתי החולים, כולם מלאים בפצועים, חטופים שלנו עדיין בעזה. איך אתה מסביר את ה... כאילו, נכון שיש את הקושי, אבל... רב ארי, הייתי השבוע בשני אירועים. כמה אירועים? אני אספר לך שניים מתוכם. אחד, הייתי בבניין האומה באירוע של בניין שלם, ולפני דיבר הרב דורון פרץ, שכולנו מכירים את הסיפור ה... כן. אני איך לקרוא לזה בדיוק. שבן אחד שלו... יונתן הגדול. חטוף. לא, דניאל נכתב, אחרי זה... כן. כן. 160 שנים הוא היה חטוף, והתברר להם אחר כך שהוא נהרג. נכון. קצין, לוחם, מסירות נפש, שאני לא יודע בכלל, בן אדם יכול לתאר את מה שהיה שם, ביום שמחת תורה, ובמרחק כמה מאות מטרים משם, הבן שהיה לקראת חתונה נפצע כדור ברגל, ופונה לבית החולים. הוא היה בבית לשמחת תורה, ושמע את האזעקות וירד דרומה. בדיוק, שני גיבורים. אני אומר, אני כשאני מדבר על החיילים של שמחת תורה, הרב אבי והרב אייל, אני מרגיש צורך לעמוד. האנשים שהצילו את עם ישראל ברגע הכי קשה שלו. לא יודע אם יש מקום כזה בכלל ב... והוא עומד שם, מדבר מול אלפי נשים באירוע שביון שלהם, ואומר לזמור תודה. אני מספר לך, היית נוכח, האנשים שמעמדו, לא יודע אם יש בעולם שיעור מוסר יותר מהשיעור מוסר הזה. הוא לא אומר את זה כהצגה, אתה מרגיש שהוא מדבר מדם ליבו. ואירוע שני, מקרה שאני לא יודע איך, לא תפס אותו בכלל, כן? הייתי, הלכתי לאיזה בר מצווה של איזה חבר, חבר טוב, ואני יושב בר מצווה, ומברך דבר תורה, כמו כל הרבנים, כן? ומישהו בא אליי, איזה, לא יודע, המשגיח, אמרתי, תשמע, יש פה חתונה בצד השני של האולם, יש פה אולם הצעד, אולי תבוא לחתונה, אני לא זוכר כמה פעמים בחיים עשו לי את זה. אז תשמע, באתי לפה, אני חתנתי, בר מצווה, פעם, פעמיים, שלוש, אמרתי, בן אדם, בוא נשמע מה מדובר. אני הולך לחתונה,
אני רואה חתונה של משפחת וייס, מבית אל. היהודי הצדיק הזה, ש... אלון. אלון, כן. ש... ש... שבעה ילדים, חיתן בת, וצריך לחתן בת אחרת, הוא הולך להילחם במסירות נפש למען עם ישראל. לא יודע אם יש בעולם צדיקים כאלה. כן? והמשפחה, אחרי 30 יום, ממש בסוף 30 עושים חתונה, ובא איזה עליון, אבי אחד, ומושך אותי בציצית ראשי, אומר לי, יש פה חתונה של קדושי עליון, בוא. אתה לא יכול להיות פה ב-1-20 מטר, אבל... וממש ככה, אני בא לשם, ואני... פתאום אני רואה... מי המשפחה? אתה רואה אותם, מודים, שרים, זה לא נתפס. אני מספר עובדות לא מלפני 700 שנה, ולא מהבעל שם טוב. וזה לא אומר שהם לא אוהבים קשיים, קשיים נוראיים. ברור, אף אחד בכלל לא מעלה בדעתו אחרת. כן, אבל אתה אומר, הנה הבעל שם טוב של דורנו. משפחה שלמה של בעל שם טוב. ממש. ובאתי, אני חושב שמה שהרב עובר לנו כאן זה ש כשמסתכלים, אני עכשיו נמצא בצפת, אני מדבר איתכם עכשיו כאן מחצר הישיבה, רואה את כל הצפון, אני גם רואה את עקבות השרפות הגדולות שהיו כאן ואת הכאב הגדול אנחנו מרגישים גם על האדמה, גם על האנשים, משפחות וכו', כמו שאמרתם, גם על החטופים והכל. יש דבר שיכול להפוך את זה, אין דבר שיכול להשאיר אותנו בכאב הזה, ואנחנו יכולים לספג את עוד ועוד ועוד, ועוד יותר להפסיד. יש דבר שיכול להפוך את התמונה. הדבר שיכול להפוך את התמונה זה האמונה הזו, שאנחנו בתוך תהליך שאנחנו צריכים להוציא מעצמנו כוחות, וזה יפחית את מספר ההרוגים. זה יחזיר את עם ישראל לקריית שמונה ולמטולה. זה יחזיר את עם ישראל. זאת אומרת, לא, המצב הוא לא מה שאנחנו רואים בעיניים ואנחנו מגיבים אליו. המצב הוא איך שאנחנו מסתכלים עליו, והמציאות היא תגובה לאיך שאנחנו מסתכלים עליה. ככה המציאות מגיבה לפי מה שאנחנו מסתכלים. ככה היה מאז ומעולם בארץ ישראל, כל המתיישבים הגדולים מטרומפלדור, בעלייה הראשונה הם לא אמרו, תשמע, הרבה רוב האנשים אמרו, זה המציאות, תשמע, ואלה שבכל אופן פעלו אחרת ושינו את המציאות, אמרו, זה לא נכון. מה שאנחנו רואים, זה מה שבאמת קורה, והמציאות התיישר לאט לאט על פי הדבר הזה. האמונה שלנו, וזה שאנחנו בתוך דבר טוב, שהארץ הזו היא כן, היא מאירה לנו פנים, ושנותנת לנו, זה למצוא את הנקודות הטובות, ולהעצים אותן, ולהפוך אותן לדבר בעצמו. ואני רוצה לומר עוד משהו, להוסיף עוד משהו, רבה ויקי, הרב שמואל שאל בקודם, פתח ואמר, איך אנחנו יכולים להפוך את זה לתורת חיים עכשיו? איך אנחנו יכולים להתחזק בדבר הזה? קודם כל, השיעור הזה, הדיבור הזה הוא מאוד מאוד חשוב. אבל אני חושב שעצה חשובה, הכרחית, יוכל להתחזק בדיבור הזה, זה שנלמד להסתכל ככה אחד על השני. זאת אומרת, כדי להסתכל ככה על הגאולה צריך להיות כנראה בתוך המציאות של משפחה אבלה ובתוך התלונה של משפחת וייס צריך להיות כנראה קצת הרב שמואל אליהו ולשמוע ממנו את הדברים האלה. אבל יש מה מדרגה אחת יותר בסיסית, וזה כל אחד מאיתנו חייב לעשות, וזה לדון את חברו לקו זכות, וזה לאהבת לרעך כמוך, וזה לתת אמון בכוונות הטובות והטהורות של החבר שלנו, ועוד לראות את האדם שעושה משהו שלדעתנו לא מסתדר. לא ברמה הפוליטית בהכרח, ברמה של שמאל וימין, ברמה הפשוטה היומיומית. בעבודה, בלימודים, במשפחה, בתוך הבית, בין בני זוג, בין הורים לבין ילדים. אני יכול לחשוב בחופש שזה כולם ככה בתוך הסמטוחה האחת, כן? ולראות מעשה שלא מסתדר לנו. יש דרכים להתבונן בדבר הזה. או במעשה שאנחנו מתנגדים לתוצאה שלו, ולראות את הדברים ככה ולהתמלא בקצף, או להסתכל פנימה ולהגיד שבן אדם מחפש משהו, רוצה משהו, חושב אחרת, הוא רואה אחרת, אבל הוא טוב.
הוא טוב, לא להקפיד, לא לבוא בטרוניה, לא לתת טיעון נכשל לבן אדם, לא להסתכל עליו מלמעלה למטה, אלא לתת בו אמון, לתת בו אמון בכוונות התיאוריות שלו, וכך שבסופו של דבר, אני לא מבין עוד כמו, ואני רואה את הדברים לגמרי אחרת, זה לא מעיד עליו שהוא בחוץ, זה לא מעיד עליו שהוא שלימי. ושלאדם יש לו, באמת אנחנו מתחברים עכשיו להברכה את השם בכל עת, לדוד ישראל נותן את העמו לפני אבי מלך, כמו פירוש שכולנו מכירים, מי יש לך תשראים, אוהבים את ראשו חמרה, עושה לך מגדר המרמה, אוהבים לראות טוב, זה הפשט של החפץ חיים, כולנו מכירים, שמירת הלשון, לשון הרע, זה מה שאנחנו מדברים עכשיו, שזה גם במובן הלאומי, וגם במובן של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, באופן כללי על כלל ישראל, לא רק כלפי חברנו, וגם כלפי הקדוש ברוך הוא, ראית לרעך כמוך, רעך וראי אביך לא תעזוב, וגם הקדוש ברוך הוא. אז זה מתחיל מהחבר, ועובר לקדוש ברוך הוא, ובעצם הכל זה נקודה אחת, שנמצאת בתוך המילה אמונה. אמונה ואמונה בטוב, הברכה את השם בכל עת, תמיד תהילתו בפי. זה השורש, אם אנחנו נחיה ככה, אני חושב שאנחנו נוכל גם, שתהיה לנו את הכוח, תהיה לנו את הכוח לנצח. זה להחליף את הלב, להחליף את הראש, להחליף את המשקפיים. רבי, מה שאומר לנו רב אייל, שאם רבי נחמן היה חי בדורנו, אז הוא היה כותב את רש פבט, לא רק לראות נקודת זכות בחברו, בעצמו, אלא גם לראות נקודת זכות במציאות. זאת אומרת, לראות באירועים שמתרחשים את נקודת זכות. מתרחש אירוע, שמחת תורה, מתרחש אירוע, הפגנות בקפלן, מתרחש אירוע פרוגרסיביים מביאים דעות כאלה ואחרות. אז לא להיות תמים להגיד, אוקיי, אז אני מצטרף לחס ושלום, לא. אבל, ממש כמו שהשם אומר למשה, אל תגיד הם לא יאמינו בי, אל תגיד הם לא, לא. זה לא תפקידך. תפקידך לבוא ולומר, מאמינים בני מאמינים. לבוא שבתוך ממתת, אתה כמנהיג צריך להאמין שיש בפנים נקודת זכות גדולה, להאמין בה, לגדל אותה כאשר יישא ומנת היונק, לגדל אותה, להצמיח אותה. להרגיש אותה. להוציא אותה מ... מה? להרגיש אותה. להרגיש אותה בדיוק. ממש כאשר יישא ומנת את היונק, ולהצמיח את אותה נקודת זכות למציאות של גאולה, לכניסה לארץ ישראל. הרי זה מה שאומר רבי נחמן, רבי נחמן אומר את זה בחוץ לארץ, אז הוא מדבר על האדם הפרטי. אבל אני שואל את רבי נחמן, מה אתה אומר על 9 חודשים האחרונים? זאת אומרת, מה שכתוב ברשת בית על האדם הפרטי, הוא על אחת כמה וכמה על המציאות. על הקדוש ברוך הוא. על הקדוש ברוך הוא, ודאי. זה מאוד קשה, תחשבו שנייה על הרמה האישית, לפעמים אתה משתגע, אתה צריך להיות באמת לא נורמלי כדי לרשפד, כמו שאומרים, לראות את הנקודות זכות שיש במישהו אחר, אתה משתגע. זה מאוד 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 קשה לתת רשפי בית ועל המציאות ועל הקדוש ברוך הוא, וכשמשפחה לא עלינו תובלת וכואבת ועבילה, וזה באמת, באמת כאילו לא מציאותי, זה מעל הטבע. אבל יש לנו את זה, קוראים לזה אמונה. יש לנו את זה, יש לנו את הדבר, את הכוח הזה. והוא הכוח שבעצם אפשר לומר שהכל רק בא לגלות את הדבר הזה. כל מה שקורה בעולם הוא בא לחשוף בעם ישראל את ה... כמו שרבי נחמן אמר שאין ירוש בעולם כלל, אז כמו שהוא דיבר על האדם הפרטי, אל תתייאש, ולמרות שחטאת ולמרות המיתות שלך לא שלמות, ולמרות את זה, תאמין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך ושאתה יכול וש... אז אותו דבר גם... אין ירוש, וכמובן במובן הכללי. ואם אדם מגיע לאמונה הזו, ומגיע לכוח הזה, או כמאמר ההמנון הלאומי, עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, אז להיות עם תקווה. זה הכוח של עם ישראל, זה מה שבאנו להביא לכל העולם. אם אנחנו מביאים את זה, את האמונה הזאת, הבאנו לעולם את המפתח לאושר.
אתה מבטיח לחיים טובים. זהו. הרגע יש כל פעם שאני, זה קרה לי עשרות פעמים מהשמחת תורה, שהלכתי לנחם אנשים, או בהלוויה, או בשבעה, ושמעתי קצת סיפורים על החייל שנהרג, תמיד, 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 לא, בלי יוצא מהכלל, תמיד שמעתי שאומרים במילים, רק לא אומרים את השם המפורש, אומרים, הבן שלנו היה כמו דוד המלך. הייתה בו רוחו של דוד המלך. ממש כך, זה מדהים, אני כל פעם בא, אני מחכה כבר לשמוע, אני במשפט השני כבר שומע, עדינו אצלי, כבר שומע, לא אשוב עוד קלותם, שומע, הוא היה מנגן, שומע, כל מיני דברים כאלה, כאלה. הייתה לו עין טובה למציא, כל מיני דברים של דוד המלך. והשבוע זיכה אותי הקדוש ברוך הוא, וראיתי משהו מופלא, מופלא, מופלא. כותב האריזל באחד הספרים שלו, הוא אומר ש... אני אקרא לכם את הלשון. אין לך דור שאין בו כאברהם אבינו, כיצחק, כיעקב, משה, שמואל וכו'. הכוונה דוד וכו'. הוא אומר, כל דור יש בו, מתגלים בו, כמו שכתוב על אברכיה ושני בניו, נכון? כן. שזה בחינת אברהם, יצחק ויעקב, אין דור שאין בו, שהנשמות האלה, דוד נמצא בתוכנו. משה, ידוע, מפורסם, נמצא בתוכנו, נכון? היום אתה רואה את רוחו של דוד צומחת בתוכנו, פשוט רואה. ואתה שומע את המשפחה מדברת כמו דוד המלך. לא לחינם, אנחנו קוראים את תהילים של דוד המלך כל הזמן, כי זה מדבר מתוכנו. אנחנו מדברים, אתם שוכחים שדוד אמר את זה, זה אנחנו באמת, אנחנו אומרים את עצמנו, כי באמת בתוך כל אחד מאיתנו, אומר האריזל, יש את כל הנשמות האלה. אנחנו, הרב, גם סתם אנקדוטה מעניינת, אני שמתי לב שבזמן האחרון, ברוך השם, הוא בגיל של זוגות הצעירים, אז יש בריתות הרבה ו... קרוב בשמות של בעלים של תלמידים, אני שמתי לב שהשמות תמיד מסתובבים מסביב לדוד המלך. שמות של, בטח הרב שם גם לסקטרבין, שהשמות של הילדים היום הם מסתובבים מסביב לדמות שלו, או דוד ממש, או כל מיני דברים שרומזים לדבר הזה וקשורים אל העניין הזה של, של דוד המלך. זו התעוררות מאוד מאוד גדולה, ומרוצה לי, אז אני אוסיף גם בתור הערה כזו, אני חושב ש העובדה שראש הממשלה שלנו שקוראים לו בנימין ושר הביטחון שקוראים לו יואב ורמטכ"ל שקוראים לו הרצל שזה בנימין גם כן ועוד ועוד ובני גנץ וזה בצלל מה? בצלל כן, כן, נכון. לא, הוא יושב את יהודה. אז העובדה הזאת היא כאילו, היא שולחת אותנו לחפש את המעבר הזה ממלכות של בנימין, ממלכות שעה למלכות דורות, למלכות של דוד. זה הכסף לדבריך הרב. השם הכי נפוץ, השם הכי נפוץ, לבנות, לאביגיל. ראיתי את זה לפני כמה שבועות, הייתי באלם. כן, כן, לא ידעתי אותו. אחריו, תמר. די. לא ידעתי. אז... מלכות את דוד לגמרי, אה? זה אומר הכל, כן, זה אומר הכל. זה אומר שנשמת את דוד המלך, דוד מלכה משיח המתוררת. המצב של בנימין, קצת, כל הצד של בנימין, מלכות דורות, שבעצם היא מתאפיינת בזה שהיא מגבשת את עם ישראל כמו שאול המלך, מבחינת שאול המלך, לא כמו, מבחינה. מגבשת את עם ישראל למלכות אחת והשבטים הופכים להיות להיות כל אחד בתוך עצמו להיות תחת מלך אחד וגם זה רק בגלל החשש מנחש מלך בני המון זה לא באמת בגלל שאנחנו מחפשים מלך שישב על כיסא השם אלא יותר בגלל שאנחנו מחפשים פתרון והצלה למצב הקיומי שלנו זה נקרא מקלט מדיני בטוח ומכאן יש כבר קריאה למלכות אחרת, למלכות מלאה בענווה, מלכות ששמה את הקדוש ברוך הוא
במרכז, שכותבת את התהילים, שחצות לילה עקום להודות לך, משהו באמת שקורה אחרת אצל דוד המלך, שבאמת לא מפריע לו, גם אם מורידים אותו וגם אם מעלים אותו, שיביתי השם לנגדי תמיד, כי במיני בלמות, הוא הכל בהשתוות, אין לו חשבון של כאשר הוא בעלפיו, הוא ברבבותיו, לא נתנו את האלפים, אין לו דלפים, לא נתנו את הרבבות, כאילו אין לו חשבונות כאלה מהסוג המקומי בתוך הסיפור הזה, זה לא העניין שלו בכלל, זה רק עניין אחד, זה באמת להתחזק דוד בהשם אלוקיו, וזה הולך בנאור, הולך ומתבקש, ואני יכול לומר באופן אישי וכואב מאוד, שלצערי הרב שני תלמידים שלנו בישיבה נהרגו, ידידיה ובנימין, ידיד השם, קונה בית החלה ובנימין אמר, ושניהם היו ממש צעקה, לא קריאה, לא דומים לדוד. שניהם היו צעקה מהלכת לדוד בנימין. ממש, כמו יונתן שאומר לדוד, אתה תהיה הראש, אני אלך למשנה. ממש מחפים לדבר הזה, שיבוא אלינו ויבלנו, ובדמות שלהם, זה לא היה, זה באמת לא כאילו לאחר אנחנו צולים לב. אפילו בחייהם, שמת לב על שניהם, שהם היו סוג של איזה צעקה וקריאה מהלכת לדמות של דוד המלך. מעניין, אני היום בבוקר... התמה הזאת היא הולכת ומתגלה, וכל אחד כזה, כל קדוש כזה שנהרג, הוא לא נעלם, הוא לא איננו, כמו שאומרים, איננו, היה פה ואיננו עוד, הוא לא איננו, מה איננו? מה, הנשמה זה איננו? זה כוח אדיר שמסתובב במציאות ההגדנה והתחתונה, בלי שום מגבלה, ואם הוא צעק את זה בחייו, כשהוא כתב מאמר, כשהוא דיבר בישיבה, או כשהוא דיבר עם חברים, או כשהוא התיישב בארץ, עכשיו הצעקה שלו מהדהדת פי מיליונים, כי אין לה גבולות. והצעקה שלהם היא מהדהדת, ובאמת בוקעת את המציאות. זה הקדושים האלה, הם לא נעלמו, הם לא היו ואינם. בחייהם הם היו מלחמה מהלכת, לכיוון דוד המלך, תפקה לדוד המלך, קריאה למלכות דורות. אחרי 75 שנה של מדינת ישראל, כמו אברהם אבינו, לך לך מהצלחה ומהצלחה אל הארץ אשר הראך. יש קריאה ללכת אל הארץ, ללכת אל הארץ מחדש, לעזוב את הרגלים ולבוא למציאות באמת שהיא הארץ אשר הראך. לא הארץ שבאנו אליה וברחנו אליה וחיפשנו בה מקלט. כי מקלט כבר זה לא המילה, זה בכלל לא מאפיין את ארץ ישראל עכשיו. זה לא הנקודה פה. מה שמאפיין אותנו זה באמת שאנחנו הולכים אל הארץ אשר הראך. ויש את הקריאה הזאת, היא צועקת בכל צריח של טנק, ולצערנו הרב היא צועקת גם מהר הרצל. צועקת משם. אתה כבר מזכיר את דוד ויונתן, אני היום בבוקר הוזמנתי לברית של משפחה, שעלתה לארץ לפני 7-8 שנים מבולטימור, לארץ ישראל, גרים בנווה דניאל, והיום בבוקר היה להם ברית. אז אתמול הוא אומר לי, תשמע אבי, אני אשמח שתחבר אותי למשפחה של אלוף משנה מחת הנחל יוני שטיינברג, יונתן. בסדר, חיברתי. היום בבוקר בברית הם קוראים לילד על שם יונתן. ואתה אומר, תגידי, מה הקשר? הוא אומר, תקשיב, אנחנו מסתכלים על הגבורה, אנחנו מסתכלים על התורה, אנחנו מסתכלים על הליכות ארץ, אנחנו מסתכלים, אנחנו אומרים, תקשיב, זה כמו יונתן, אנחנו רוצים, ככה אנחנו רוצים שהילד שלנו יגדל. הוא אומר, תגיד, משפחה גדלה בבולטימור, מה הקשר שלהם לילד שגדל בגבעת זאב, וגדל להיות מחת הנחל, גר בשומריה, מגדל ילדים מדהימים, עם אישה מקסימה, אתה אומר, תראה, זה הכל, כמו שאתם אומרים פה, זה לב אחד. זה פשוט לב אחד. יונתן ודוד, אני אלך למשנה. אחי יונתן, טעמת לי מיום. כן. רב שמואל, צריך מילות סיכום פה. אני בהיי. אני ממש מרגיש שדברי הארי האלה הם ממש מופלאים. הם באמת פשוטים, ובגמרא אפילו כתוב, לא צריך לראות את זה, לרוץ לחפש את זה בתוך דברי הארי, זה כתוב גם בגמרא. כתוב בזוהר, אבל הארי ז"ל ככה קורא לזה בשם, ואומר, דעו לכם, הנשמות של הדורות הקודמים זה לא סיפור היסטורי, זה סיפור הווה.
כמו שהרב היה אמר, הנשמות של הצדיקים האלה זה לא סיפור היסטורי, זה סיפור הרבה, הן ממשיכות כחיות בתוך כולנו, בתוכנו. ואנחנו עתידים עכשיו לראות צמיחה של אלפי, מאות אלפי דודים קטנים. דוד לא הקטן, דודים שמביאים את אור דוד המלך. אני ממש מקנה בדור הזה. איזה יופי מחכה לנו בדורות הבאים. איזה אור, איזה גבורה, איזה תורה, איזה תהילים, איזה שיר חדש שהם ישירו. רב יעל, כתבו לך תהילים חדש עוד מעט. כל כך קשה לסיים את השידור הזה, הרב. אבל משפט אחד, רב אבי. זריז, רב. גם שפת אמת חדש. נו. גם ברית צדיק חדש. גם הרב קוק חדש. הכל, הכל. הנבואה הזאת... כל הזמן, מתחדשת כל הזמן, תורה שכל הזמן מתחדשת כמסמורות נטועים בעלי הסופות. אמן ואמן. תודה רבה לרב שמואל אליהו ברש לצפת, תודה רבה יאל יעקובוביץ', ראש ישיבת ההסדר בצפת. כאן אבבר מסיים אתכם, אבל לפני שנגיד תודה לרדיו גלי ישראל ולנהורה בן אור, על וואו, תוכנית מרוממת לאקטואליה יהודית לערב שבת פרשת בלק, תשפ"ד. ניפגש מחר בחיים כהלכה כאן ב-12 ברדיו גלי ישראל. לילה טוב.